אהרון נקרא, וידבר אדוני אל משה לאמור, צב את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקדבו. זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר. ולבש הכהן מדובד וכו' וכו' וכו'. תורת העולה, קורבן העולה שהוא עולה כליל לשם, שכל כולו כליל, קורבן נטו לשם השם. וכאן כתוב לשון צו. רש"י על המקום אומר, אין צו אלא לשון זירוז. מיד ולדורות. אמר רבי שמעון, ביותר צריך הכתוב לזרז ביום במקום שיש בו חסרון כיס. כולנו יודעים רבותיי, יסוד גדול, כולנו מכירים אותו, שעולה מחפרת על הרהור הלב, ככה הגמרא אומרת. העולה מחפרת על הרהור הלב. יש הרהורי לב, מכאן ומשם, דברים לא טובים, העולה מחפרת על הרהור הלב. אין צו אלא לשון זירוז, רבותיי, במקום שיש חסרון כיס, צריך זירוז. אתה צריך להוציא כסף מהכיס, צריך זרז. מה זה קשור לפה? אז חז"ל אומרים, רש"י מביא, שבקורבן עולה, בדרך כלל בשאר הקורבנות, הכהנים מקבלים חזה ושוק בשלמים, מקבלים בחטאת, אז כהנים אוכלים בכלל, בעלים מתכפרים. אז הכהן יש לו אמביציה לעשות את הקורבן. אז שהוא שומע שזה עולה, קצת יכולות להתקרקם פניו. עולה. טוב, נו, בוא נעשה לך. למה? הוא לא מקבל כלום. הכל נשרף, עולה כליל לשם. אז הוא עובד ולא מקבל. מה הוא מקבל? עור העולה היא תהיה לכהן המקריב אותה. הוא מקבל עור, לא יותר. את העור, יעשה שטיח, יעשה משהו. לא יותר מזה. זה ההגדרה הפשוטה. אבל רבותיי, יש הסבר בחסידות, הסבר נפלא, שאת זה כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. אין צו אלא לשון זירוז. וצריך זירוז במקום שיש חסרון כיס. והעולה מכפרת על הרהור הלב. אחים יקרים, תדעו לכם, לכל עבר בגוף שלנו יש לו כיס. למה אני מתכוון? פה, יש לו כיס. גם שיניים וגם שפתיים. אני לא רוצה לדבר, אני יכול לסגור את הפה. לאוזניים יש כיס. הגמרא אומרת במסכת הערכין בדף ט"ו עמוד ב', למה הקדוש ברוך הוא עשה לנו עלייה באוזן, שאם ישמע דבר דם שלא מגונה, סגור. למה עשה כשמחו את האצבעות משופין כמין נתידות, שמה דבר כנו הגון? תחוף את האצבעות. יש כיס. לעיניים יש כיס, אפשר לעצום עיניים. לאף יש כיס, אפשר לסגור ולסתום את האף, לא תנאף, לא תהנה אף. אסור להריח בסמים של אישה. לא תנאף, לא תהנה אף. טוב, נו ו? יש מקום אחד, אחים יקרים, ששם אין כיס, ולזה קוראים מחשבה. מישהו יכול לשים, לעצור מחשבה, אין לה כיס, אין משהו שאני יכול לעשות ככה ולהפסיק לחשוב. שם אין כיס. וקורבן עולה הוא על הרהור הלב. זאת תורת העולה, שם הצו. עולה, מחשבות, הרהור הלב, בלבולים, תהיות, שאלות באמונה. הלו, יש כאן כיס, אין כאן כיס. כאן צריך זירוז. חיים יקרים, אנחנו צריכים לדעת שבמקום של מחשבה יש יצר רע ענק, כי המחשבה היא פתוחה, כי המחשבה אין לה כיס, כי המחשבה יכולה לזרום מפה ועד לאחר כך. ובשביל זה אתם תבינו גם למה חז"ל אומרים, הרהורי עבירה קשים מעבירה. הרהורי עבירה יותר גרועים מעבירה עצמה. איך זה יכול להיות? בן אדם עוסק בעבירה עצמה, אתה אומר לי זה פחות מהרהור? כן, כי לעבירה יש סוף. יש סוף, עשה, נגמר. טאק, אחרי העבירה הוא מרגיש כבר, מה עשיתי? הוא מתחיל יכול להתחרט. בהרהורי עבירה, רבותיי, אתם יודעים שלדמיון זה נעם ים שאין לו סוף, הוא יכול לשבת ולערער, ולערער, ולערער. זה לא נגמר. הלו, בן אדם, תתעורר. המחשבה הזאת מובילה אותך לגיני גיהנם, למקומות הכי נמוכים והכי שפלים. היא תיקח אותך למקומות הרחוקים ביותר. הרהורי עבירה קשים מעבירה. אבל תזכרו עוד יסוד. יש עוד פשט חסידי. הרהורי עבירה קשים! אם יש לך הרהורי עבירה קשים, אתה יודע מאיפה זה בא? מעבירה! מי שעשה עבירה, באים לו הרהורי עבירה קשים. ומי שישמור את עצמו, לא יבואו להרהורים קשים. אבל תזכרו רבותיי, למחשבה אין כיס. כאן צריך כבר מלחמה.
כאן צריך כבר עבודה באמונה. כאן צריך כבר כוחות אלוהיים כדי לדעת לנטרל מחשבה, לעבור למחשבה אחרת. כמה שאלות באמונה יכולים להיות לבני אדם, אתם יודעים? מפה ועד סוף העולם. ועוד. לא נגמר. מה צריך? מה החסימה? מה המחסום? מה שובר גלים? מה המעצור? אמונה. שאדם מחזק את עצמו באמונה. שאדם יודע כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. שאדם יודע שבסופו של דבר, גם אם זה נראה עכשיו לא כל כך, אבל תדע לך, התכלית הוא לתכלית טוב. פורים? פורים, רבותיי, זה אחד הדברים של, של ונהפוך הוא שבכלל במציאות, איך? איך? רבותיי, מצב מתהפך מקצה לקצה. הם מעוטדים לאותו יום להרוג אותנו ואנחנו הורגים אותם, אתם מבינים? ולא נפקד ממנו איש, יהודי אחד לא נהרג. ובביזה לא שלחו את ידם. אין, לא מעניין כסף. נקמה בגויים, תוכחות בלאומים. להראות לכל העמים כולם, יש אלוקים בישראל. לא כל אחד יכול לעשות מה הוא רוצה וחפץ בבניו של מקום. רבותיי, העולם אולי נראה הפקר לאיזה אנשים בעולם הזה. העולם אולי נראה הפקר לכל מיני אנשים שמחפשים לעקור תורה מהעולם. אמן אמר, במקום לעקור את התורה מעם ישראל, לעקור אותם עם התורה ביחד. ולקדוש ברוך הוא הראה לו באמת מי עקר את מי. אמן הכין עץ? על העץ אשר הכין? לא. המדרש שאומר שכשאמן היה מכין את העץ, הוא מדד את ה... או לתלולה של התליה על הצוואר שלו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בואי נה, אתה מתאים לעץ, והעץ מתאים לך. זה בול עליך. זה ממש בל תשחית לתת את זה למישהו אחר. על העץ אשר הכין לו. ויעס העץ. אדם מכין בור קרה ויחפרהו, ויפול בשחת יפעל. ישוב עמלו בראשו, ועל קודקודו חמסו ירד. אתה מכין? הקדוש ברוך הוא יודע למי זה מוכן. ויאמר מי מוכן, הוא המוכן לפורענות. מי זה מוכן לפורענות? אתה בעצמך. אנחנו יודעים מי מכין ומי ילבש בסוף. רשע יכין, גם להפך, רשע יכין וצדיק ילבש. כך כתוב. הרשע מכין אוצרות, כמו אמן, גם על זה נאמר על אמן. תראו, הכל אמן. הרשע יכין וצדיק ילבש זה אמן. רשמן הכין מלא מלא זהב, כסף, אבן טובות, היה עשיר גדול, ומי קיבל את הכל בסוף? מרדכי. ויעשם המלך אחשוורוש את מרדכי על בית המן. כל מה שהיה לאמן עבר למרדכי. שמתם לב? בין הפלאות! זה ירד מלמעלה עד למטה, וזה משמי עפר, שהיה מעולל בעפר קרנו, היה יושב בתענית, שק ועפר יוצא על הרבים, למעלה למעלה. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, ורבותיי להפך, ככה יעשה לאיש אשר המלך שונא אותו. זה המן הרשע יקבל קודו קודו בראשו. אנחנו רואים תמונות, חצאי תמונות, ומפרשים ורוצים לנסים לפרש את העולם על פי חצאי תמונה. הלו בן אדם, עצור שנייה, אתה באמצע הסרט. אל תחליט החלטות מה יהיה בסוף. רבותיי, היום אנחנו רואים מציאות עגומה בעולם שלנו. עגומה, עצובה, כואבת. מקוממת, אני לא יודע איך לקרוא לזה כבר. לראות רבותיי אנשים שהם בלי עול של תורה, בלי עול של יראת שמיים, בלי עול של אמונה, בלי קשר ליהדות, התנכרות לכל דבר שבקדושה, התנכרות לכל דבר אשר בשם ישראל יכונה. נשות הכותל הזה יהיו לטובתם. רוצחים הם יהיו לטובתם. הם נראים כחכמנים. הארגון למען האכבר הנודד, למען הג'וק בדיכאון, למען האיגואנה הבוכה, למען... הם דואגים לכל מה שזז חוץ מלבני אדם ולבני עמם. הם דואגים לבני אדם, לסונים. לסונים הם דואגים מאוד. אחמד טיבי כשר להיות בממשלה. בן אדם שהלך למשפחה של הרוצח שרצח אבא ל-12 ילדים, ראש ישיבה, ורצח עוד אחד, שתיים נהרגו שם. מזעזע! הוא הולך לנחם את האימא! הוא מחייך איתה!
הוא קשר להיות בממשלה המחבל הזה, האחמד טיבי הזה. אבל מיכאל בן ארי, אתה יהודי, אתה, יש לך דעות קיצוניות על ערבים, אז אתה לא. שכאן אמר טרנספר לערבים, אז כל המדינה עמדה על הרגליים בכל השמאלנים היפי הנפש. אבל שעשו טרנספר ליהודים וקראו לזה בשם, במקום טרנספר, אז החליפו שם, עשו שינוי השם. התנתקות, והתקיקו יהודים בעמונה ועשו דברים הזויים. אני ראיתי את הסרט של התנתקות, אני בכיתי. זה מזעזע. זה קורה הלב. היו חיילים שבאו לשם ובחו ועשו את העבודה שלהם. בושה לנו. אז רבותיי, לראות מה שנעשה היום בעולם שלנו. יום חמישי הזעקות, רעש במדינה. מה קרה? ירו לצפון תל אביב. אתם השתגעתם? פה זה הצפונים. אתם יכולים לראות בסדרות, איפה שכל הספרדים. אתם יכולים לראות בה. נתנו לכם מלא מקומות, למה דווקא פה? סדרות מותר לכם, נתיבות מותר לכם, אשדוד, כל המרוקאים, תשלוחים, תראו אלה. לצפון תל אביב, להליט, פה אתם יורים? כל המדינה זזה. אלי, מהי חזית אדמה דידך סומה כתפה? ים חרבת. אדם שלך יותר אדום משל זה שגר בסדרות? פתאום התעורר אותם? כמו שמיכאל בן ארי בעצמו, אמרתי לכם, אז הלך הביא, הם אמרו זה מצוין, אריתראים, סודנים, הם מעולים, מה פתאום, אל תפריעו להם, פפפפה, הכל בסדר. שזה לא אצלנו, שיהיו בתל אביב, אתה יודע, בשכונות, דרום תל אביב שם, איפה כל ה... אצלנו לא, מה עשה מיכאל בן ארי? תמיד מה עשה? אמר, אני רוצה לראות, אתם אומרים שזה בסדר והכל בסדר? הלך לקח אוטובוסים ואמר לאריתראים ולצ'רקסים ולאינדיאנים, חבר'ה, בריכה חינם. מי עולה? גם האוטובוס, גם הבריכה. אתם יודעים, הוא הביא להם את כל האריתראים לתוך הבריכה של הצפונים. כולם, ברחו החוצה, איכסה, אה? מה, אמרתם טוב? כן, טוב, אבל לא אצלנו. יפה! אתם מבינים איזה גועל נפש של אנשים, איכסה עליהם? מה הם רוצים? אתה תסבול, קח את הקצצות, קח את האריתראים. מאוד יפה נפש שזה נוגע למישהו אחר, שזה מגיע אליהם, בוא נראה אותך. הלוואי והייתי יכול לתת לאריתראים לגור בצפון תל אביב. אז הייתי רואה איך זה נראה. זה פשוט לא יאומן כי יסופר, ומה? מצחיק אותי בעולם. אני אומר, חיצולי עצוב, זה היה מצחיק. למה הם ירו על תל אביב? שמעתם את התשובה שלהם? זה היה טעות. אתם שמעתם עוד מדינה מטומטמת כזאת בחיים שלכם? בין מישהו רואה לך טיל לתוך הבית, לתוך הסלון? סליחה אחי. לא, זה לא היה כוונה, זה, שאתה יודע, זה סתם לחצתי, זה, לא התכוונתי. מלחמה. מלחמה, אתם מבינים מה מדברת? מלחמה. מדינה אחרת, רבותיי, אני לא... רבותיי, אתם זוכרים בסעודיה את ספטמבר השחור, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא יצא לרחובות עם תתי מקלב ואמר אקצור, מגל זו אומרים לו הן. מגל זו אקצור, אומרים לו קצור. שבת היום שיהיה גם ראש חודש, לראות. רבותיי, הוא עשה שם טבע! מישהו פתח את הפה שלו? כי הוא מבין את השפה. אלאור עזריה? יושב בכלא על מה? על מי? שהוא ירה במחבל? רוצח מתועב? חיילים שסיפרתי לכם שבוע שעבר שכועסים על זה שחבר שלהם נהרג מנצח יהודה, לוקחים אותם לכלא על מה שמרביצו למחבלים? רבותיי זה הזוי, רבותיי זה הזוי. אחמד טיבי כשר, מיכאל בן ארי פסול. חנין זועבי, זועבלה ימח שמה, תמות הלילה אינשאללה. הנבלה הזאת יש לה מקום בכנסת, הם מקבלים, רבותיי, הם מקבלים מסכורת על חשבוננו, מהמיסים שלך. את זה אף אחד לא אומר. מאחורי הישיבות ממיסי זה, תגיד לי, אני שאל כל בן אדם ברחוב, גם מהחילוני הכי גדול, מי אתה מעדיף לתת כסף, לאחמד טיבי או לבחור ישיבה? מי לא נותן עכשיו, רבותיי, מחצית השקל? למי נותנים את זה לישיבות? כולם רוצים לתת, כל עם ישראל. ודאי הם רוצים שמהמיסים שלהם ילך לישיבות. רק מטמטמים להם את המוח, תראו כמה זה הזוי. תראו אותו מדבר חופשי. מה, דתיים האלה, מה צריך לתת להם כסף? סלח לי בן אדם, שאל אותו באותו נימה, תראו, באותו נימה. תגיד לי. מחצית שקל תלות, פריטה, למי? לישיבות. תראה שהוא לא מדבר מליבו. הוא מדבר משהו ששוטפים לו את המוח. הוא לא מדבר מליבו. הוא בתוך תוכו, בתת מודע, בהכרה שלו יודע, צריך להחזיק תורה. כי מי שמחזיק תורה, תורה מחזיקה אותו. אהרון נושא את נושאיו. ש...
משגעים לאנשים את השכל. אמרתי לכם פעם, ראיתי כתבה, אתם זוכרים? אני הקראתי לכם את זה פה. כתבה, אמרו שכל אברך בישיבות עשו כתבה, מרוויח בחודש 15,000 שקל. חברים, זה היה ככה, אני הייתי בא לפה עם מסוק היום. היום במצב שלי, אחרי כל כך הרבה שנים בזה, הייתי חוסך כל כך, הייתי בא לפה עם מסוק. הייתם רואים אותי, אף ברוח כזה, מה אתם מדברים? וולבו זה היה בשביל ללכת רק למכולת להביא קניות ליום חול, ליום שישי לשבת את מביסה מרצדס בצד. 15,000 שקל לחודש. ובאותו נימה, מה הוא כותב? אני לא רוצה לחנך את הילדים שלי להיות ביומד בכולל בגלל שלאברכים אין כסף. באותו כתבה, לפני רגע אמרת 15,000. אמרתי, רגע, אם אברכים מכריחים 15,000, קודם כל, רבותיי, אני מבטיח לכם שכולם חוזרים בתשובה, כולם הולכים לכולל. מי לא היה בא לכולל? היית רואה פה אנשים עם קעקועים, עם עגילים, וכולם היו באים. בדרך אפשר להתקבל? תקבל, זה לא טענה, תקבל. כנס אח שלי. ומי שהיה מופ... ויותר מזה, תשאל כל בן אדם ברחוב, תגיד, אתה מוכן שבן שלך יברך? השתגעת? למה? אין להם כסף. אבל 15,000 אמרו. הם עצמם לא מאמינים במה שהם אומרים. מה זה, אני אתם מסתרת, אני אתם מסתרת, אני אתם עובדים, אני אתם שקים נשים. והקטע הכי מצחיק הוא שאנשים בולעים כל פיתיון, כל שטות, כל בלבול מוח, כל שקר שמוכרים להם, רבותיי, מוכרים לאנשים לוקשים, ואנשים בולעים את זה בשקיקה. מה אתה מאמין לשטויות שלהם, תגיד לי. תדעו לכם, רבותיי, מחשבה זה בעיה. מכניסים פה משהו קשה מאוד להוציא אותו. הגמרא אומרת, שבשת כיוון דעל, על. שיבוש שנכנס לך למוח, כיוון שנכנס, נכנס. קשה להוציא אותו. איך תוציא את זה עכשיו? שזה אני אמרתי פעם, בא אליי מישהו ביום שלישי, לפני איזה 10 שנים פה, הרב, שמעת מה קרה לפני השיעור, חשב שהוא בא להגיד לי איזה חדשה מרעישה, שאני אולי ינו או עמו את הסיפים בשיעור מחמת כן. אמרתי לו, מה? אמרתי, שמעת? אמרתי לו, מה קרה? רוצים לבטל את לימודי הקודש מבתי הספר החילונים. אמרתי, ברוך השם. אבל לא הבנת, לא את לימודי החול, את לימודי הקודש. מצוין, ברוך השם. אני לא מבין. אמרתי, יושב, תקשיב בשיעור. איך שהם מלמדים את לימודי הקודש, עדיף לא ללמוד. אגיד לכם למה? ילד שיגדל ולא ידע שום לימודי קודש, לפחות כשהוא יחזור בתשובה, ילמד את זה נכון. ילד שלמד את זה עקום, ומלמדים את זה עם כפירה, עדיף לא לדעת. עדיף לא לדעת. כי אחר כך לך תוציא לו את זה, שחוזר בתשובה, אבל המורה שלי לימדה אותי, כבר נתפס לו השיבוש, לך תוציא לו את זה. לך תוציא את הזבל הזה עכשיו מהמוח שלו. אחר כך אומרים לו, עושים שטיפות מוח. מי צריך לשטוף את המוח? קוראים על הזבל. הלו? זאת תורת העולה! עולה! כליל השם! אתה רוצה להגיע לקדוש ברוך הוא צריך להכיר עם בשכל, אבל היום אני אומר לכם, בשכל מה נראה? מה הולך כאן? הלו? זה הזמן של הגאולה. בזמן הגאולה, מהלכות תהפך למינות. רבותיי, תקשיבו למילים של חז"ל לפני 2000 שנה. בזמן הגאולה, הגמרא אומרת, מלכות תהפך למינות. המלכות, השולטים בעם, שם יהיה מינות. מה זה מינות? כפירה. קטגוריה בדור שבא בו בן דוד, קטגוריה בתלמידי חכמים. יצחקו וילעגו ויזלזלו בתלמידי חכמים. תגידו לי, רבותיי, היום מישהו, מישהו שרוצה לעלות להיות מלך, מושל, ראש עיר, שהוא לא מתגרר בדתיים, ואין לו במצע שלו משהו נגד הדת. בן שלי, רבי שמואל, היום אומר לי, אבא, תראה. אמרתי לו, מה קרה? אביגדור ליברמן מאוד מודאג. אני מבין את זה, ובעזרת השם לא יעבור את אחוז החסימה. סייעתא דשמיא בזכות פורים הקדוש, לא יעבור. לא יעבור, איך כתוב שם במגילה, ולא יעבור. כתוב במגילה? כתוב, ולא יעבור, לא יעבור. גנץ ולפיד לא יעבור בעזרת השם בה. אפילו שזה נראה לכולם מזוי, אני אומר לכם, להתפלל על זה, לא יעבור. לא יעבור. תדעו לכם דבר אחד, רבותיי, התפילה שלנו חשובה מאוד, וגם העשייה. כל אחד צריך לדעת, הלו, צריך כולם לעבוד חזק עכשיו, 3 שבועות בחירות, ש"ס, ש"ס, תפוס כל יהודי, הלו, בן אדם, התורה בסכנה. הלו, אתה יושן בעמידה, אנשים באים בשטויות, הלו. מישהו אומר לי, הרב, מה דעתך? מה מצביעים? אמרתי לו, דעתי? תגיד, אתה רציני? דעתי, אני בטל ובטל, כאפרא דארעא, הוא דבר שאין בו ממש, יש לי מרן הרב עובדיה, הוא אומר, אני דעתי? אני בכלל, מה אני אמר? אני מתבייש, אם הרב עובדיה עומד פה, הייתי אומר לו, כבוד הרב, דעתי? הייתי מת במקום על הרצפה שוכב שידרך לי על המוח. אתם רציניים? מה, הרב עובדיה נפטר, אז נפטרה, אז אין תורה יותר? מה, אין את דעתו, היא נגמרה? מה הקשקושים? הוא לקח את עצמו, את התורה איתו לקבר, חס ושלום?
דבריהם של צדיקים הם הם זיכרונם. מה הוא אמר? מה הוא אמר לעשות? זה ממשיך. יש לך ספק אם הוא היה חי היום, מה הוא אמר להצביע? יש אנשים שלהם ספקות. לא, אבל הרב לא חי. אם הוא היה חי היום, מה נראה לך? לא יודע, עולם שאין דעתו. אתה ליצן, הרב היה סוגר את הספר, יש לו להתיר עגונות, יש לו סוגיות חמורות בהלכה, הוא סוגר את הספר והוא נוסע מעיר לעיר, בן אדם מבוגר, כדי לשכנע בני אדם, הלו, תדע לך, אתה תצביע ש"ס בשמיים, כל מקווה שיבנה זה שלך, כל לימוד תורה זה שלך, כל תפילות שיהיו בכנסת שיבנו זה שלך. אתה מבין, בפתק אחד, מה יכול לגרום 4 שנים, איזה צרות, אתם זוכרים שלפיד אז היה, איזה צרות היה לנו? אמרו, בואי נא לתקן את השנים שהוא היה, צריך שנים לתקן את החורבן שהוא עשה. אבל אל תשכחו, אז הוא היה לבד. עכשיו זה כבר חברו אל עמק הסידים, כמה? כדור לעומר, ותדעל, מלך גויים, וברשע, ראיתם מי הגיע, כל המצורעים, הלו! אתם השתגעתם, מישהו יכול עכשיו לשבת בשקט? הלו, טלפון, אח שלי, תצביע! תהיה חזק! דע לך, זה תורה בסכנה! אנשים באים עם טיעונים, עם שטויות, אתה מבלבל את המוח, מה הם עשו בשבילי? אני אגיד להם, שבוא יסדר לך את הבית. אני אדבר איתם, אולי הוא יסדר לך את הבית. בשבילך, אתה מחפש את עצמך, תגיד לי, מי עושה? היום שלח לי... תשמעו, תשמעו. תסתכלו איזה יופי, אתם עכשיו תתרגשו, אתם לא מבינים איזה, איך הרב שלכם סלב. תשמעו, תשמעו איזה סלב אני. היום התרגשתי לראות את זה, אני אמנתי מה אני רוצה, מה אני רואה בו. שלום, כאן בנימין נתניהו, אני מזמין אותך לשלוח לי הודעה אישית ולכתוב לי מה הנושא שהכי חשוב לך בבחירות האלה. חבר'ה, בנימין נתניהו פונה אליי! אתם מבינים מי אני? ויאמר המן בליבו! חבר'ה, בנימין נתניהו שולח אליי הודעה! למה? כי עכשיו הוא צריך אותי. עכשיו, כולם פונים אליך. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לחזק את האיש הזה, אין מה לעשות, אין מישהו אחר. אין מישהו אחר, זה מה יש. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הלו? בנימין נתניהו צריך לידו אריה חזק, כן. צריך ש"ס, צריך מפלגות חרדיות שיתפסו אותו. אז מה היום אומר הדוקטור שלנו, דוקטור למדעי רוסיה, קוראים לו, הוא היה שר הביטחון. מה זה, אני אהיה שר ביטחון, הערבים ירעדו? מה הוא עשה? מה הוא עשה רעשן הזה? חשבתי, אתם יודעים, אגיד את האמת, אמרתי ליברמן עולה, כל יום יפה מלחמה, יקרעו את הערבים. מה הוא עשה? מה הוא עשה הרוסי הזה חוץ משתות וודקה? תגידו לי אתם. מה הוא עשה? מה הוא עשה? שאתה וודקה עם אקסל? מה הוא עשה? מה הוא עשה? בוא הנה! אריק, מלך ישראל. אנשים אמרו זהו, אריק עולה ראש ממשלה, זהו, ערבים מתים. מה שהוא עשה, אף אחד לא עשה, נכון? הוא עשה את ההתנתקות, אף אחד לא עשה את זה, אפילו שמאלנים לא. אז אתם מאמינים בבן אדם? אני מאמין באף אחד. אני מאמין בבורא העולם, אני מאמין בדברי רבותינו. הרב אמר, אני עושה עד עולם. מי שיש לו אמונה לא מבלבל את המוח. מי שמתחיל איתך עם סיפורים, תראה לך, אתה רואה בן אדם עם כיפה, עם זקן הכי ארוך. תראה, אבל הרב עובדיה, איכשהו אמר ככה, הבן אדם הזה אצלי מחוק. אני אומר לכם את האמת, הבן אדם הזה אצלי מחוק, שיהיה מי שיהיה, זקן עד השמיים. איכשהו אמר מילה כזאת, אבל מחוק אצלי. לא רואה אותו בעיניים. בשבילי, הבן אדם הזה לא יודע מה זה אמונה. מה שווה כל התורה שלך? אתה אומר סברות נגד הרב? מי אתה? מה אתה? למה אתה? זאת תורת העולה, היא העולה. הלו, מחשבה! ויאמינו בשם ומשה עבדו. אתה מערער אחרי רבך, אתה מערער אחרי השכינה. אפילו פי שרבכם מת, תורתו קיימת. כך אמרו האחים ליוסף, אמרו האחים ליוסף, אף על פי שאביך מת. אף על פי שאביך מת. אלוהיו קיים. רבותיי, הרב מת, אבל תורתו קיימת, חיה ונושמת, אין בן אדם, אני לא יודע אם יש מישהו בעולם שזכה שלומדים את הספרים שלו יום יום, בלי הפסקה, וגם אשכנזים. כן. מי זה היה? לא זוכר מי זה היה, הרב אוזנר, לא זוכר מי זה, אחד הגדולים. הוא פתח, כשהוא למד את הספר, טהרת הבית של הרב עובדיה, מי שראה פעם מה זה טהרת הבית, לא יודע מה זה הסיבוך של דיחות נידה, יודע כמה אותיות שם קטנות, ולפעמים על הלכה אחת יש 40-50 דף עם אותיות כאלה קטנות. כשהוא ראה את הספר הזה הוא לא הצליח ללמוד יומיים, הוא היה בחלישות דעת. קיבל חלישות דעת, לא יכול ללמוד יומיים. אני אומר, בואי נראה, כזה דבר יש. איפה אני? לא יכל ללמוד יומיים, ככה הוא אמר במועל פיו, לא יכולתי ללמוד יומיים מחלישות הדעת שקיבלתי. אתם יודעים על מה אנחנו מדברים פה? על מטאור? גדול דור שירים את כל יהדות ספרד באוויר. אנשים באים מקשיב לקושיות, אבל, מי אתה בכלל?
מי אתה? הכי מצחיק זה, מילא אתה טמבל, זה גם נורא ביום. לא מצביע מך, אתה עוד אומר את זה לאחרים? אתה חוטא ומחטא, אתה לא מפחד? אתה לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, אתה לא מפחד מהרב בעולם הבא שהוא יתפוס אותך? תגיד, אתה רציני? איך זה יכול להיות, רבותיי? איך זה יכול להיות שאדם מגיע לכפירה כזו נורא בגדולי ישראל? זה לא יכול להיות! אנחנו מצאים מצאת בסכנה ואתה משחק לי עכשיו עם משחקים? תראה, שעס, עשו ככה, מה אתה מבלבל את המוח? מה אנשים קשקשים בשכל? הם באנו בכל הקדנציה הזאת, מקווה אחד! זה כבר שווה. הם לא נתנו לחנות אחת להיפתח בשבת, הם נלחמו, זה כבר שווה. יש היום חרדים שמצביעים לפלגות חילוניות, תופעה שמתחילה להיות. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם, רבותיי? אנשים איבדו את הדעת שלהם? אתה נותן יד למחללי שבתות, לבועלי, למגלי עריות, לאנשים שיפתחו מועדונים? תגיד לי, אתה רציני, אתה יודע איזה אחריות אתה לוקח על עצמך, אתה יודע מה אתה הולך לשלם על זה? דורי דורות! אין צו אלא לשון זירוז, רבותיי, ואין מזרזין אלא למזורזין. אז זה הדור שלנו. ובדור הזה אומר רבי מנחם מנדל מרים מנבלה ושלום, שבדור המשיח, שם כתוב בה חבקוק ועמידן על אחת, צדיק באמונתו יחיה. שהדבר הכי קשה בזמן המשיח יהיה אמונה, אומר רבי מנחם מנדל מרים מנוב, רבותיי, זכותו יגן דנינו וכל ישראל קודש קודשים. אמר כך, תע לך בזמן המשיח לחיות באמונה, זה יהיה קשה כמו לטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות. שמעתם את המילים? לטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות, כן. כל כך דברים שרואים, כל כך הזוי, כל כך פורעי תורה, אנשים. אז מה כתב? שכחתי, אני לא אברח, אל תדאג. אני חייב לחזור אל ליברמן. הוא אמר ככה, רבותיי, המצב מעורר דאגה. אני מבין מאיפה הדאגה שלו, הוא מפחד שהוא לא יעבור את אחוז החסימה, והוא לא יעבור. אני מודיע לכם, הוא לא יעבור. שנאמר, ולא יעבור. הוא אמר ככה, מצב מדהיג. הממשלה הבאה הולכת להיות החרדית ביותר שהייתה אי פעם, כי יש הרבה מפלגות חרדיות שלפי הזה, בדרך יוצא משהו כמו 25 מנדטים לדתי. הוא אומר, וזה מעורר דאגה. תגיד לי, שיש אנשים כמוך בממשלה, וכמו לפיד וגנץ, זה לא מעורר דאגה, זה מעורר חלחלה. זה מעורר זעזוע. שאנשים כמוך גורמים למה? לתת לטיבי גושפנקה. לתת למחבלים גושפנקה ולהילחם באחים שלהם היהודים, זה מעורר חלחלה וזעזוע, כן, מזה אני מזדעזע. מדתיים אני לא מזדעזע. העם הזה פה יש יותר מ-95%, רבותיי, זה סטטיסטי. זה אנשים מאמינים ובעלי מסורת. קומץ חתן ורעשני של 5% עושה פה בלגן, כאילו מי יודע מי הם. בגלל שהשפורפרת הזאת היא ביד שלהם, קוראים לזה מיקרופון. יש להם בטלוויזיה, יש להם את העיתונות, וזה הכוח שלהם. משם הם מגיעים. הלו, אל תדאגו, אני מודיע לכם. הקדוש ברוך הוא אמר, אם תגביע כנשר, קינך משם הורידך נאום השם. רבותיי הם עולים, גם ממן עלה גבוה. אל תשכחו וישם את כיסו מעל כל השרים. איפה הוא היום? מישהו זוכר אותו? מישהו פעם סיפר, הרב לסרי סיפר, שהמן ופרעון נפגשו למעלה בגיהנום. אז המן שואל את פרעון, איך היו המכות? אז פרעון אומר לו, 10. ואז אז מחזיר לו פרעה ושואל אותו, ומה איתך? איך אתה מרגיש? הוא אומר לו, תלוי. אז זה בסדר גמור. גם פרעה התחיל בהרבה רעש וצלצולים וכוח, איפה הוא? וסנחרים, שסך בחרחרים. ואמר, אני ואני ואני ואני, איפה כל אלה? ספרו לי, ידידיי. כל מי שקם נגד תורתו של השם יתברך, נגד השם יתברך, רבותיי, הוא עף מהמפה, במוקדם או במאוחר. זוכרים את תומי לפיד איך עלה אז? איך קראו להם אז? היום קוראים זה יש עתיד, איך אז קראו זה שינוי, שינוי. ולגד שינוי, אני רוצה, מה היה? 17 מנדטים כמו מטאור, ובריחות אחרי זה? 4. שינוי. אנשים גם שגים אותי, שומעים מילה שינוי, אמר, אני רוצה שינוי, מה קרה? חייבים שינוי פה. יש איזו מפלגה, קרה איזה שם פוצץ, מה? כחול לבן. זה נשמע רשת של סופרי. מה כחול, מה לבן? אתם לא יודעים להבחין בין תכלת ללבן, אתם אצלכם חושך. אסור לכם להתעטף בציצית, אתם לא רציניים. זה לא יכול להיות מה שנעשה פה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת אחים יקרים. חושך יחסה ארץ. כי הנה החושך יחסה ארץ וערפל לאומים. ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. יקומו הרבה מחרחרי ריב בדור המשיח. הגפן תיתן פריה והיין ביוקר, היוקר יאמיר.
בית ועד יהיה לי זנות. רואים את זה הכל. המקום החשוב במדינה היא מקום של זנות, אבון ועבירה. אתה רואה את זה היום, אתה רואה את זה היום. הדברים המדוברים היום ביותר ברחוב הם דברי זימה וניוף. לא יעזור אף אחד כלום. זה הדיבורים היום. זה הרחוב. מה יש להם להציע? תוציא את הבחורות מהרחוב, רבותיי, הרחוב נכנס למצב של שביתה. אם אין נשים, פרסומת על גלגל, צמיג לאוטו, אישה. שחת שיניים, אישה. נעליים, אישה. גרביים, אישה. נהיה טואלט, אישה. בנו של עולם, מה אישה מסמלת כל כך הרבה דברים בחד המחת? אדם רוצה משרד רציני, מחפש מזכירה, לא מזכיר. זה נקרא מזכרת עוון. אוהבים מזכירה, ואיך הוא בוחר אותה? הוא בוחר אותה לפי צורת גופה ופניה, שהיא תמשוך קהל. אתם הבנתם איך אני מדבר איתכם? לא, לא, אני לא צוחק, זה אמת לעמיתה, כך זה הולך. למה הגבר הזה יבוא מהפיתוי שרק לראות אותו הוא יהיה מוכן לקנות בך הכל, כבר הוא מוכן לתת את אמא שלו רק. אז מה? על זה אנחנו קוראים חיים? אני קורא לזה, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אני אומר לכם את האמת, המצב פה נורא והיום. אבל זה הסימנים של המשיח, אז לפחות זה מעודד אותי. אני רואה סימני משיח, אני רואה סימני, אני רואה ניצנים נראו בארץ, או, או, כל מה שכתוב בחז"ל קורה, אז מה נשאר? יאללה! ברוך הבא, מלך המשיח! כנס! וכשהוא יבוא, אחים יקרים, יש פה הרבה אנשים שמאוד מאוד לא יהיו מרוצים. פעם אמרתי לכם, הייתי פה, היה חנות ירקות ברחוב נורדו זה נקרא? ברחוב נורדו. אחד מהשכונה שלנו, מהמישה ואלו שם חנות ירקות. והלכתי לקנות שם ירקות, ואז בא אליי שם מישהו, היה לו פועל כזה עם הגופייה, קעקועים בידיים וקוקו. אתה הרב זה, כבוד הרב, שאתה? אמרתי לו, כן. שאלה? אמרתי לו, כן. אם אתה יבוא המשיח, באמא שלך, מתי הוא יבוא? תגיד לי זה, מתי הוא יבוא? אתם יודעים, מתי? אמרתי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, לא כדאי לך שהוא יבוא. אמרתי, אתה רציני? לא אתה אומר ככה. אמרתי לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אם לתפוס אותך ככה, לא יבוא לך. אתה צריך להתפלל שהוא לא יבוא, שיהיה לך זמן לחזור בתשובה שהוא יגיע. אם הוא יגיע שאתה קראת, אתה מסתבכת. כשאנשים חושבים יבוא המשיח, יגיד לו, מה אני נראה עם אח שלי, מה קורה? אתה רוצה פופקורן? תן לך סתירה, תגיד את הציני, מה אתה מקשקש? משיח מורח ודעין, ברוח פיו ימית רשע. משיח בא לשפוט בני אדם, מוריד אותם לעמק יהושפט ושופט את האנשים. תגיד, אתם רציניים? מה אתה אומר שמשיח זה אחד בא מחלק פופקורן ברחוב? הוא בא לגרול, כן, אבל הוא בא לדון, לראות, בוינה, בוינה, אתה בא איתך. יש פה אנשים שהולכים מאוד מאוד להתבאס כשיבוא המשיח. תמיד יש גמרא, מסכת סנהדרין, הגמרא אומרת, שלוש דברים באים בהיסח הדעת. משיח, עקרב ומציאה. היסח הדעת, אתה לא שם לב. זה פתאום בא. פתאום יבוא האדון אל ביתו. כך כתוב בפסוק בנביא. משיח בא בהיסח הדעת. פתאום, משיח, מה משיח? משיח הגיע. עקרב, גם בא בהיסח הדעת. מישהו מתכנן לפתור למצוא עקרב, אתה מרים אבן, טק עקרב. קבל קשה. וגם מציאה, אדם מוצא כסף, או מוצא כל דבר כזה או אחר. זה בלי תכנון. אתה יכול לקום בבוקר להגיד, מה אני מתכנן היום למצוא 100,000 דולר. בסדר, אני יכול לתכנן אח שלי, בסדר. אין בעיה, תחמם כל יום. הלוואי שתמצא 10 אגורות. מסתכנן עם זו, מה זה? מציאה באה בשיח הדעת, יו, לא מאמין, מצאתי, יופי. שלוש דברים באים בשיח הדעת. שואל המרשה, תראה איזה יופי. מציאה, הקראת מציאה, ראשי תיבות מע"מ. אני אומר, גם הם באים בשיח הדעת. אבל המשיח, רבותיי, כתוב, אומר המהרש"א, למה כתוב שהמשיח עקרב ומציאה? תראו איזה יופי. אומר המהרש"א, כי יש אנשים שהמשיח בשבילם זה יהיה כמו הקרב, כמו הקיצה, איי, אמא לי, הוא בא! ויש כאלה זה יהיה כמו מציאה, יואו, הוא בא! אל תהיה שמח אח שלי. יש אנשים, אני אומר לכם מעכשיו, שידאגו כשיגיע המשיח, שידאגו. כל מי שנלחם בתורה יש לו לדאוג, ואני אומר לך, מאוד יש לך לדאוג. אתה יודע למה? כי הסימנים שאתה מראה היום, שאתה מתנהג נגד התורה, זה מראה מאוד שהוא מאוד קרוב. אז אתה בבעיה רצינית, אח שלי. מי שחושב שילחם בקדוש ברוך הוא, יצליח. כנראה שלא קרה קצת היסטוריה. כנראה שלא יתבונן במפה נכון. צריך לראות את המפה היטב. חיים יקרים לכם, אני אומר, אל ניפול ברוחנו. נדע לעצמנו שכל זה, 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 זה מפה, זה תוכנית, זה GPS של הקדוש ברוך הוא שלוקח אותנו עד הגאולה. כך צריך להיות בזמן הגאולה, שאלה ישלטו בנו ויעשו את הרע נגדנו ונגד התורה ועל השם ועל המשכו ואנחנו נמשיך
אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוננו נזכיר מה קרו ונפל, ואנחנו קמנו לבית תודה. תדעו לכם, דורו של מרדכי הצדיק כבר לא ידעו מאיפה הגאולה תגיע להם. אבל מרדכי ידע להצעיד אותם לעבר הגאולה. אסתר ידע להצעיד אותם לעבר הגאולה. הם הלכו באמונה. מרדכי מצווה על אסתר, שלא תגיד עמה ומולדתה. כאשר הייתה באומנה איתו, היא שומרת לו אמונים. אמרתי, אמרת לי, אני לא מגלה את... מה החוכמה, מה העניין? מה הוא רוצה בכלל? למה לא להגיד מי אבד זה עם אני? מרדכי אמר, אני לא שואלת שאלות. שמעתם? לא כמו אנשים אומרים, הרב עובדיה, אין קושיות! אין קושיות! אין שאלות! אין בלבולי מוח! לא תסור ימין ושמאל, אומר לך על שמאל שהוא ימין, מישהו שמאל תאמין, אין שאלות. נגמר השאלות. היא עשתה? עשתה. וכשאסתר רואה שעם ישראל יותר מדי מאמינים בה, גמרא שואלת, שאלה מדהימה, מה ראתה אסתר להזמין את המן למשתה היין? אני אם הייתי מזמין אותו לשתות ציאניד, תן לו לשתות רעל עכברים, תן לו לשתות, לתת לו יין? מה קורה? מזמין אותו למשתה, שיהיה מבסוט? אתם יודעים מה חז"ל עונים? למה אסתר, מה ראתה אסתר להזמין את המן למשתה היין? היא ראתה שעם ישראל, אבותיי, עם ישראל בוטחים ב... במקום להתפלל לקדוש ברוך הוא, הם בוטחים באסתר, אומרים, האחות לנו בבית המלך. נראה לך שהמן יכולה להשמיד להרוג ולבד, אתה רציני, זה לא יקרה. אסתר היא יהודייה ואשתו של אחשוורוש, נראה לך שתיתן לו להרוג את העם שלה? אסתר קלטה ככה, אמרה, אין בעיה. מזמינה את המן למשתה. שמעת מה קרה? מה? בוגדת. חברה של המן איתה, הזמין אותו למשתה. זהו, התקלקלה. אתם סומכים עליה? זאתי איתו. עוד פעם יום שני מזמינה אותו. אמרו חבר'ה, פעם שנייה מזמינה אותו, פעם שלישית גלידה. נגמר הסרט שלנו. אז עם ישראל התחילו להרים עיניים ולהתפלל, וככה באה הגאולה. מי שמאמין בבני אדם, הולך לכל אכזבה רצינית. אל תבטחו ונדיבים בבן אדם שיהיה לו את השואה. ואותה היא להאמין, והאמין באדוני ויחשבי העלות צדקה. אנחנו לא מאמינים בבני אדם. תראו הגבר ששם בשר זרעו, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, תוצאה, היה אדוני יפתחו. זהו זה. אנחנו לא מאמינים באף אחד. זרוע ארוכה של צה"ל תגיע אליהם. תפסיקו עם מילים גדולות ורציני ועפות באוויר, תבלבלו את המוח. ואנחנו נקה, ואנחנו, מי אנחנו, מה חיינו, חיינו, מה גבורתנו. למה אתם עצרתם את 400 טילים שירדו פה? 400 טילים? מי יצר אותם? מי יכול להבין דבר כזה? אני אמרתי לכם כמה פעמים, אני חושב שאש"ף, זה לא ראשי תיבות ארגון שחרור פלסטין, זה ראשי תיבות ארגון שטחים פתוחים. איך יש כל כך הרבה שטחים פתוחים במדינת ישראל שיודעים לקלוע בדיוק בפתוח? זה לא אומר כצופה. ארגון שטחים פתוחים, הם יורים רק על שטחים פתוחים, אולי גם צה"ל למדו מהם. הפציצו 100 מטרות של מחבלים, מה ירו? על חול, על דיונות, מסתלבטים עלינו, לא חבל על הכסף, זה לא בלתי תשחית של הפגז. לפחות לתוך בית של מחבלים, תורידו מהראשים שלהם, פעם היה סיכול ממוקד, היו רודפים אחרי הראשים שלהם, היו מתחבאים באדמה. שיכנסו לתוך קיני נמלים, שלא יצאו משם עם מחשמה, תן להם פחד! כלום, כלום, שום הרתעה, הרתעה היום אפס, תדעו לכם, תדעים למה? קדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו, אין אחות בבית המלך, אתם מאמינים בצבא, אל תאמינו באף אחד. אתם תגיעו למצב של, איך כתוב שם, יוקר יהיה אמיר, גפן תיתן פריה, בית ועד יהיה לזנות, מלכות תהפך למינות, מה כתוב בסוף? ואין לנו על מי להישען להביא שום בשמיים, נכון? אתם יודעים מה אומר אחד מגדולי האדמו"רים? זה הסימן האחרון. אנחנו קוראים את זה בגמרא כאילו, ואין לנו שאלה, במצב כזה אין מי ש... אומר, לא, זה הסימן האחרון, בזמן המשיח תשמע את כולם יגידו ככה. עזב אותך, אין במי להאמין היום, אח שלי. עזב אותך, הכל חרטה, רק הוא יכול לעזור. זה הסימן האחרון של המשיח, אח שלי. דעו לכם, רבותיי, היום תראו אנשים לא מאמינים באף אחד. גם אם קמים להצביע, יש כאלה לא מצביעים בכלל. אני לא מדבר על חרדים, שיש לנו אמביציה, כי זה תורה. תכלס, אם הייתי חילוני, חס ושלום, לא נראה לי שהייתי מצביע למישהו. אני לא מאמין באף אחד. לא נראה לי שהייתי מצביע למישהו. וזו אמביציה שלי להצביע. הולך, עושה בפארק על האש עם הילדים, עולה לסירה בגני יהושע, פנוע קצת, עושה גלים קצת. כל הזמן המדינה עושה עליי גלים, אני אחזיר להם קצת גלים לכיוון השני. הנה, מה אכפת לי מהעולם הזה? תן לי ליהנות, אני צריך ללכת לעמוד בתור שלי להצביע לך, לך לעזאזל. אני אומר, אנשים איבדו את זה היום, אבל יש כאלה, עוד נשאר להם איזה משהו, איזה, טוב, המפלגה הזה, טוב, אתה יודע מה, אולי זה, אולי יושענו זה, עוד נשאר להם איזה משהו. תכלס, בתוך הלב, אף אחד לא מאמין ואף אחד כבר היום. זה נאבד. וזה הסימן האחרון של המשיח. הסימן האחרון, אומר אותו אדמו"ר, ואין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים.
חיים יקרים, אין על מילים שאין, היום כל אחד מרגיש את זה. תראו, כל בן אדם אחר, זה אותך בחיית דינה, כזה מדינה זה. אני לא מאמין באף אחד, זה צבא זה, זה, זה ביטחון זה, זה כלכלה זה, זה... אנשים כבר לא מאמינים בכלום. וזה כבר סימן טוב. עכשיו התחילו כבר להרים את העיניים למעלה ולצעוק לשם. ויזעקו בני ישראל אל השם! עוד מעט מזמור של פסח. מהו המזמור של פסח? הודו לשם כי טוב כי עולם חסדו. מה כתוב שם? יורדי הים באוניות, עושה מלחם, ויזעקו אל השם בצר להם, ממצוקותיהם יוציא להם. יקם שערה לדממה ויחשוג עליהם, יודו לה' חסדו ונפלאותיו לבני אדם. יודו לאדוני חסדו ונפלאותיו לבני אדם. יודו לאדוני חסדו ונפלאותיו לבני אדם. רבותיי, להכניס את זה לראש, רק הוא צריך להודות לו. נפלאותיו לבני אדם, על ידי הנפלאות תדע להודות, תראה כמה נפלאות נעשים איתנו, 400 טילים פה, צוק איתן שם, עופרת יצוקה, כבר אין שמות, כבר נגמרו השמות למבצעים, זה נשמע כבר כמו איזה סופר, כולם יש מבצע אחר, יום אחד מוכרים טיטולים באיזו, במדינה הזאת מלאה מבצעים, מבצע, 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 איך אנחנו חיים בכלל, לא יודע, לא יודע איך אנחנו חיים פה. ניסים ונפלאות של השם יתברך, אין לזה שום הסבר אחר. ויאמינו בשם ובמשה עבדו, כן. אמונה, צו לשון זירוז, רבותיי, המחשבה שלנו משוטטת, צריך להזיז אותה לצד לגלל, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, רק הוא עשה, עושה, כמו שכותב הרמב"ן, עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. אם יש מישהו בעולם הזה שעושה משהו, זה רק הוא, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. יש רק אחד שעושה נפלאות, אף אחד לא עושה נפלאות. יש רק אחד שמשנה עיתים, הוא מחריף את הזמנים, מפריח תללים ומוריד גשמים, מעלה נשיאים ומזריח את השמש, והכל זה הוא יתברך, הוא מחיה מתים והוא ממית חיים, הכל זה הוא, השם משפיל ומעשיר, משפיל אף מרומה, מוריש ומעשיר, הכל זה הוא יתברך, שום דבר. אין עוד מלבדו, לדעת שכל פעולה שנעשית בעולם זה רק הוא, אין כלום. אותי אין כלום חוץ מהבורא יתברך, אין עוד מלבדו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אחד, אנטו אחד ולא בחושבן. מה זה שאומר תנא דבליהו, מה שאומר זה שאומר פתח אליהו, תיקוני הזוהר, אנטו אחד ולא בחושבן, אתה אחד ולא לפי חשבון, כי לפי חשבון, אחד אחריו יש שניים, ולפני אחד יש אפס, אתה אחד לא לפי החשבון, לא אחריך יש ולא לפניך יש, אין כלום, אחד, יחיד ומיוחד, שזה אחדות פשוטה שאין כמוה, שלפניו אין כלום ולאחריו אין כלום. אני ראשון ואת האחרונים אני הוא, אין אף אחד אחר, לא היה, לא הווה ולא יהיה, רק אחד היה, הווה ויהיה, תמיד, עתיד, עבר, הווה, כל הזמן, ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין, כל פעולה שנעשית בעולם זה רק הוא יתברך. אתה נושם עכשיו? זה הקדוש ברוך הוא. המן, מאחוריו מסתתר הקדוש ברוך הוא. למה משים מסכות בפורים? למה משים מסכות בפורים? תגיד, השתגעתם, מה קרה לדתיים? השתגעו לגמרי, זה מתאים לדתיים, להשתחפש. איזה, ליל המסכות? מה אתם עושים? מסכה... מי אני? אמא, מה זה? מי? שודד ים? זה שודד ים, זה אבא. אבא. אז איך לי את השודד ים? אני לא שודד ים, זה פחסור. מי מסתתר מאחורי המן? הקדוש ברוך הוא. זה הפשט גם מה ששוק. חייבים לסבסור מפוריים, זה לא ידע בין ארור המן ברוך ומרדכי, מה העניין? מה זה משנה, המן, מרדכי, מאחורי המן מצטטר הקדוש ברוך הוא, מאחורי חשברות מצטטר הקדוש ברוך הוא, מאחורי אסתר המלכה הקדוש ברוך הוא, מאחורי ושתי, גם הקדוש ברוך הוא, מאחורי כולם זה הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. בשביל זה צריך להתבשם בפורים. כי כשמתבשמים, הם מגיעים עכשיו להבנה של אין עוד מלבדו. אדם עכשיו שותה יין, נכנס יין, יצא דוס. לא יצא סוד, יצא דוס. עכשיו קיבלת שכל. אין עוד מלבדו. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יתחזק. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. לפורים שמח. שנזכה באמת לשמח את לב האביונים, לב האלמנות, שהשם ישמח את כל הפצועים, שישלח רפואה שלמה לכל הפצועים. ישלח נחמה גדולה למשפחה הזאת של הרב ושל ההרוג השני. נחמה לכל עם ישראל. יאמר די לצרותינו. ישלח לנו משיח צדקנו. יכה באויבינו שוק על ירך. כמו שכשבחו יקה באויבים אז שם, באמן הרשע הזה ובכל הגונדדילה, כל העמלקים האלה שם מה שהיה אז, כך יקה בכל הסונים שלנו. עזרת השם יתברך. ואה, תראה, בראש העולם, לא צריך לבזבז נשק ולעייף את הבנים שלך. רעידת אדמה קצת להרים את הווליום של הדימר, לעשות 10, 11, 12, ריכטר, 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 ופיכטר, כתוך האדמה, ידע,
קח אותם, הם אוהבים יום האדמה, הם כל הזמן מבקשים אדמה. אני אומר, תקטה להם את האדמה מבפנים, שיהיו, שיהנו מהאדמה קצת. מה יש? מה יש? קצת נזבל את האדמה כמו שצריך, יגדלו פה גפנים. צריך, צריך, אין מה לעשות. אנחנו מתפללים לשם, הוא כבר יעשה את העבודה בשבילנו, הוא יתעצר אותם, אנחנו צריכים... השם ילחם לכם ואתם תחרישו, אנחנו הולכים לישון, קום בבוגר, שמעת? מה? עזה, מה עזה? כתוב בשיר השירים, עזה כמוות. יודע לקרוא? כתוב או לא כתוב? כתוב? אז הנה, מה אתה רוצה? הכל מתקיים בפסוק, ברוך השם. אז בעזרת השם יתברך. הקדוש ברוך הוא יפיל אותנו, יפיל לך, יפילם לך, דום לשם ויתחולל לו. דום לשם והוא יפילם לך חללים חללים, נזכה לגאולה השלמה. מרבי ימינו. אמן ואמן.